צהריים טובים לכולם. שמי בנימין, אני עובד פה בכפר עציון, יש לי 20 דקות, אני מדבר מהר, אני מתנצל מראש, אחרת ציון, תעצור אותי. אז המחקר הזה הוא בעצם מחקר שהתחיל דווקא מכיוון הפוך. נחל המעיינות אנחנו מטיילים הרבה, וככל שהשנים חולפות אנחנו מטיילים בו הרבה יותר, לשמחתנו הרבה, ואנחנו מתחילים לראות שקורים בו כל מיני תהליכים. קצת יותר מודרנה נכנסת, כמה שינויים קטנים, ואמרנו בואו נתעד אולי לפני שדברים השתנו, ואז יותר לא נוכל להסביר על חקלאות הר מסורתית כמו שהיינו מסבירים תמיד, הרוגה, בגיעה עם הטוריה, כל הדברים הפשוטים, וברגע שהתחלנו לעבוד על זה, גילינו פה שהשינויים הרבה יותר מהירים, הרבה יותר קיצוניים, וגם הולכים בחלקם לכיוונים מאוד מאוד לא טובים, וככה בעצם נוצר המחקר הזה. ואנחנו בעצם מנסים דרך מה שקורה פה, גם לעשות להבין אולי מה צפוי לכל אזורי השלחים בשדרת ההר. יש לא מעט אתרים כאלה, גם בהר חברון, גם בשומרון, אבל הם הולכים כנראה להיעלם לאורך נוכח הפיתוח בכל ההר. אתם יכולים פה למטה, נתחיל דווקא בתמונות, תסתכלו, זה במקרה קרה, זו תמונה שצילמתי לפני כמה חודשים. אתם רואים פה, קשה קצת לראות, אבל יש פה למעלה את הבתים של הכפר בתיר, שיא הגובה זה אור המנדב. רואים פה אזור מיוער, אם אני הולך ימינה, אין פה אף בית בבתיר, זו תמונה משנות ה-70 של בית ספר שדה כפר עציון, הסתובבה פה בערימות ככה שסרקנו לפני בערך שנתיים, אז זה אותו מקום בנחל, זה החלקות מתחת לעין אלאוויה, החלקות נראות אותו דבר, אבל הנוף מתחיל להשתנות, רכס אורה מנדר ניתה עם יער, אבל הכפר בתיר צומח והולך פה על המדרון, דברים משתנים כל הזמן, ויש לכם פה ככה איזה מין כיווני מחשבה, תקראו זה שאלות מחקר, זה לא מנוסח כמובן אקדמית כרגע, אבל זה נותן פה את הכיוונים של מה שמעניין אותנו כיום. האם שטחי החקלאות של השלחים נשארו, עברו 50 שנה, מאז שתיעדו פה את האזור הזה בשנים הראשונות ואז תיעדו אותו רבות. היום כבר כמעט לא אין עיסוק בכל אזורי חקלאות השלחים. יש שני מחקרים אקדמיים על חקלאות שלחים, זאת אומרת של תיעוד שטחים בבתיר מ-68 וארטס משנות ה-70, וזהו, ואז עזבו את הנושא. מטיילים, אבל מה קורה בינתיים? האם חקלאות השלחים מצטמצמת? האם שיטות הגידול נשארו אותו דבר? זה 50 שנה, זה לא מעט זמן בארץ ישראל. האם הפיתוח והבנייה של הכפרים מתחילים לצמצם את שטחי החקלאות? האם המים משתנים בכמותם ובאיכותם? והאם העתיד יראה כמו העבר? זה לא שאלה של נבואה, אלא יכול להיות שהמציאות משתנה לחלוטין והחלקות הקטנות הללו בשטח הולכות להיעלם. ואנחנו בחרנו להתעסק במקטע אחד בנחל המעיינות, זה הכפר חוסן, יושב פה למעלה, זאת ביתר אלית, ואנחנו לקחנו רק את חלקות השלחים שקשורות לכפר חוסן. יש פה עוד חלק ארוך מאוד שממשיך למטה עם מעיינות שקשורות לכפר בתיר, את זה אנחנו מתעלמים כרגע. כמה מילים על הכפר חוסן, כפר מונה כ-8,000 תושבים, יש בו 4 חמולות מרכזיות ועוד חמישית שהם בעצם פליטים מקאבו, הוא יושב על דרך מאוד מרכזית היסטורית, וגם היום, כביש עולה מעמק האלה לבית לחם, הם מספרים שהכפר קיים כ-350 שנה, והערה אחת קטנה שתחזור עוד מספר פעמים, הכפר יושב בעצם על תצורת המנדב. זה מקור המים, כל הגשם שיורד מחלחל בסלעים שהכפר בנו עליהם, ויוצא במעיינות שלמטה בנחל, והנושא הזה יחזור כמה פעמים, אז אני מתחיל לפמפם אותו עכשיו. איך הכרנו? נורא פשוט. בנחל דבר ראשון הרבה מאוד פעמים, פעם בשבועיים, שלוש בממוצע, ופשוט מצלמים ומדברים עם הפלחים. אתם יכולים לראות פה את אבוד חממרה, עוד נחזור אליו, את אנואר, את זיאד, את אלי, בסדר, יושבים פה כל החבר'ה, משתפים פעולה נפלאה, רובם לא דוברי עברית, אנחנו עם ערבית מגומגמת או ערבים שכן יודעים עברית, מסתדרים איכשהו ומצליחים להתחיל להבין מה קורה, ואפילו עובדים איתם קצת בחלקות, אנחנו לא עובדים טובים, אבל אתה מבין הרבה יותר טוב עם מה הם מתמודדים. מקבלים מחלקם ירקות לכבוד שבת, הילדים שלי פה יצאו עם שלל גדול, ראו ילדים קטנים מחייכים, חילקו לנו מלא אוכל, אבל זה קורה כמעט כל פעם, ויש פה עוד הרבה מאוד דברים שלמדנו, דברים קטנים, זה לא איזה גילוי מחקרי, איפה המעיין נובע בדיוק, ולאן מושכים אותו מתחת לאדמה בצינור, או כל מיני פרטים קטנים שרק כשאתה חי במקום אתה מצליח להכיר את זה, וזה בעצם השלב הראשון, זה התיעוד, אתם יכולים לראות פה קטע יפהפה, אותה חלקה של אלי שאושה, ליד עין אלאוויה, מי שמכיר, תראו מה קורה לה במעגל השנה, היא פשוט משתנה, לאט לאט מתחיל לצמוח, התאריכים למטה, אתם פשוט משתנים לאורך הזמן, החלקה גדלה, פה אנחנו מגיעים כמעט לשיא שלה בעצם, עכשיו כבר כותף את הירקות, ספטמבר, אוקטובר הוא כותף, עכשיו הוא פשוט עוזב אותה והיא מתחילה לנבול לאט לאט, וזהו, הוא אפילו מוריד לעתים חלק מהסביעה, אבל כבר אין מה לעשות בחלקה במהלך החורף, הוא לא מגדל גידולי חורף,
והנה זה חול ומועד פסח עכשיו, אתם רואים, הוא לקח חצי מהחלקה, חרש אותה, קצת אחרי פסח, כבר אתם רואים, סידר פה את הארוגות רק בחלק אחד, פה זה עדיין נטוש, ובסיור האחרון שהיה שבוע, אתם רואים שכבר פה הם מתחיל לתנבות, הם מתחיל לתנבות הצמחים, פה הוא עדו פיתח את הכל חוץ מחלקה פה שזה ננה בכלל בקצה, אז הכל בהתאם לגידולים, כל שטח מקבל את הטיפול המתאים שלו, וזה חלק מהדברים שיוצאים פה תוך כדי הסתובבות. ואם אנחנו יודעים לרזולוציה יותר קטנה, הנחל נקרא בפי ערבים עין ג'מיה, על שם המעיין העליון פה, המעיין הכי גדול, אבל יש המון מעיינות לאורך הנחל. כל מה שאתם רואים כתוב פה זה פחות מחצי ממה שקיים בשטח, בסדר? על התצלום אוויר, וזה לא מאוד בולט בגלל הגדלים פה. פה יש, בעיגול הכחול הזה שמנו פה בערך 9 נביעות שונות שצמודות לקו מצוק, עוד אחד מדרום נפרד, עוד שניים פה שאחד מהם לא הכרנו בכלל בעבר, לקח לנו הרבה זמן בכלל לעלות על זה שיש שם מעיין, עוד מעיינות פה, בסדר, זה פשוט המון המון נביעות, בערך כ-16 נביעות לאורך הנחל הזה, ונורא קל להבין את זה גיאולוגית, הנה הכפר חוסן, תראו איפה אני שם עם הסמן לייזר, יושב על הצבע הירוק, זה תצורת המנהדר, זה סלע מחלחל, המים יורדים, גשם יורד מחלחל האדמה, ויוצא פה, אתם רואים, על הצבע הכתום הזה, תצורת מוצא, חבר, אטום למים, המון נביעות, ושוב, המפות לא מצליחות להכיל את כמות הנביעות, שמו פה משהו מאוד סמלי, ויש עוד כמה נביעות קטנות באזור החום, זה כבר תצורת בית מאיר, זה כבר נושא בפני עצמו שפחות נעסוק בו היום. לא, מפותח באותה מידה, זה פשוט סיפור גיאולוגי קצת שונה, יותר מורכב כרגע להסבר, אז אני מדלג על העניין הזה. ופה אתם רואים את הצלום אוויר של הכפר חוסן מ-1956, התגלגל אלינו בכלל בפרויקט שקשור למבצע לולב, פעולת תגמול. הכפר זה פה במרכז, הוא מאוד מאוד דליל. תראו, זה צבוע כי אני נדיב, סימנתי את כל השטח הבנוי וגם מה שבינו לבינו, היום הכפר זה כל השטח הלבן, ועל זה תוסיפו, השטח הצהוב זה אזורים בבנייה, לא הכל בנוי כבר, אבל עובדים שם ובונים שם, וחקלאות השלחים זה שטח הירוק, בסדר? חקלאות הבעל לוקחת שטח יותר רחב, עליו הם היום מתחילים לוותר, ועל זה נדבר תכף. סך הכל לאורך כל הנחל יש 50 דונם חקלאות שלחים, רק שלחים, אנחנו התעסקנו ב-31 דונם מתוך זה, והשטח נשאר בדיוק אותו דבר 60 שנה. אנחנו משווים בין הטצה הזאת למציאות היום, החלקות מחולקות באותה צורה בדיוק, טרסה באותה זווית, החלוקת שטחים אותה החלוקה, זה מדהים. יש פה כל מיני נתונים על מערכת אמות המים, על 16 נביעות סך הכל, כמות קטעי חקלאות שלחים, אנחנו קוצר זמן לא נוכל להיכנס פה לכל סוגיה, אבל הכל נשאר ממש כמו שאנחנו מכירים מעבר, ואחד התוצרים היפים של המחקר זה פשוט תיעדנו את כל רשת אמות המים בנחל. כל האמות מים מתועדות, יש לכם פה תצלום אוויר אחד, אתם רואים זה עין אל עמוד, אחד המעיינות הגדולים, יש לו תעלה מרכזית פה ועוד תעלה מרכזית כאן, ומהם מתפצלות כל התעלות לכל הצדדים, ופה את עין אל עתיקה הוא רק מפרנס איזה 3 חלקות, מעיין פחות חזק, זאת אומרת זה ממש ירידה כזאת ברזולוציה, פה אתם מקבלים את עין אל הוויה, פה התחתון יותר בנחל, כל זה יוצא ממעיין אחד, בסדר? שטח מאוד מאוד גדול, כמה וכמה דונמים. אחרי שתיעדנו ואנחנו יודעים מה יש בשטח, שאתחיל לדבר על מה משתנה לנגד עינינו. אז פה אנחנו עוברים לשינויים שרובם הם שינויים מזיקים, יש כמה דווקא אחרים, נתחיל בפחות, באלה שהם לא בעיות. בתמונה פה אתם רואים חממה, יש בנחל חממה אחת בלבד, היא קיימת כבר משנת 2014, אני מקווה שאנחנו צודקים, אבל אולי שנה לפה לשם. חממה הזאת היא היחידה, למה לא בונים עוד חממות בנחל? אז בשיחה עם בעל החלקה הזאת ואחרות, הוא קיבל את התקציב מהרשות הפלסטינית, אז זה חסך לו את העלות בנייה, אבל תוסיף עוד פרמטר אחד חשוב, תראו את גודל החממה. רוב החלקות הן בשטח כל כך קטן שבכלל חממה לא נכנסת פנימה. זאת אומרת, אי אפשר בכלל להכניס חממה לתוך החלקה הזאת, והוא יש לו שטח מאוד מאוד גדול, החממה אפילו לא ניצלה את כל השטח שלו, זה בערך חצי מהשטח. הוא שם את זה בנקודה שהשטח הכי גדול, הוא יכול להרוויח אותו כחממה, ומשני הצדדים פה מאחורה ומקדימה, נשאר לו חלקי שלחים שהם בלי חממה בכלל בנחל. יש לו שומרה פה ליד, זה שומרה מודרנית יחסית, עליה הוא שם את הקוף הזה, את קינג קונג, זה הסבר שלו, לא שלי, זה לקישוט הוא אמר, ועכשיו הוא התחיל לפתח את זה כאתר תיירות, הוא הסיר חלק מהחלקה החקלאית שלו, עכשיו הוא אומר, אני אשים פה, מגיעים תיירים, נמכור כל הגלידה, וכך אכן קורה, מי שהיה פה ביום העצמאות, רק כבר את המקררי שתייה קרה שלו שהוא הביא, הוא בהערכות לקראת תיירות. עוד דבר שקורה, שגם הוא דבר טבעי, מנסים להשתכלל, זו השיטה הקלאסית, התעלה המרכזית, והוא עובד פה עם הטוריה, עבדה לה עובד עם טוריה ומשקה את החלקות, וחבריו הביאו צנרת,
למה לעבוד עם הטוריה? אתה פשוט יכול לדחוף עם הרגל רגע למטה את הצינור פלסטיק שמשמש אתכם בבית כניקוז מהגג או מתחת לרצפה, מתים אותו רגע למטה, ממלא את החלקה מים, מרימים, זה גם מחייב דרך אגב שינוי בצורת הארוגות, במקום ארוגות רבועות, הם עוברים לארוגות ארוכות כאלה, מין מלבנים ארוכים שמתאימים לשיטה הזאת. אם לפני שנתיים, שלוש, ראינו רק אחד שעובד ככה, אז היום כבר יש לנו חמישה בנחל שעובדים בשיטה הזאת. והנה עוד חלקה קלאסית, נרוץ רגע מהר. עליה מוסיפים היום ניילונים, זה לא בדיוק ניילון רגיל, זה פלריג, מי שמכיר פה מחקלאות. המטרה פה היא למנוע מהסבים שוטים לצמוח, וכל חור כזה במקרה הזה גדל חציל, זאת אומרת שיח של חציל, ואם צומח פה עשב שוטה, הוא לא יכול לצמוח בכל מקום, הוא יכול לצאת רק מאחור, ואז מזהים אותו בקלות ותולשים. זו שיטה ישראלית, יש פה פטנטים ישראלים רשומים על הדבר הזה, בעבר לא היה אף עירייה כזאת בנחל המעיינות, והנה היום אנחנו כבר מוצאים בערך 4-5 חלקות כאלה, אז נכנסים שכלולים חיוביים, ויש גם דברים שהם כנראה שוכחים, הזיכרון ההיסטורי מתחיל להיעלם בנחל, הרחיבו פה דרך אפר לפני שנתיים, ואת הקירות תמך מהצדדים שמו בהם בטון, זאת אומרת זה אבני שדה עם בטון, מי שמכיר בחקלאות הר מסורתית, זה הדבר האחרון שצריך לעשות, לשים בטון, והנה החורף קרס פה חלק מהקיר, המים לחצו על הבטון ועל האבנים ופשוט הפילו אותו למטה, ואם תראו חלק אחר, פה זה בנוי כמו שצריך ושם שמו בטון, זה כנראה יקרוס הרבה יותר מהר, למרות שהרבה יותר חדש, דברים נשכחים כנראה טכנולוגית, ויש גם תהליכי הרס מאוד בוטים, זאת נתחיל רגע בשריפות, לא מעט שריפות מתרחשות שם מפשוט ערימות זבל שנזרקות בצד, שורפים אותם כדי לחלות את הזבל, והתמונה הימנית זו שריפה ענקית של כמה דונמים של קוצים, צמחיית בר, שפשוט נשריפה מערימת זבל, כמו שאתם רואים פה משמאל, זו הרימה שצולמה לפני שלושה שבועות, היא באמצע בעירה דרך אגב, יוצא פה עשן, לא רואים את זה בתמונה, זה לא התפשט כי כל ההסביעה מסביב ירוקה עדיין, הנה המזבלה המקומית, זורקים פה הכל, פסולת בניין, פסולת ביתית, פגרים של בעלי חיים זרוקים פה, יורד גשם, כל הזבל הזה מתחיל לחלחל למי התאום ומזהם אותם, יש פה דרך אפר שתיעדנו בנובמבר שהייתה באמצע עבודות פיתוח, זו לא תמונה עם הטרקטורים, יש לנו תמונות עם הטרקטורים, הם על הדרך גם, הנה טרקטור, והורסים גם דרך עתיקה שירדה מהכפר בטיר לנחל, ובונים על הנחל כמעט ממש, בסדר? תמונות מפסח, פה הולכים לבנות בית עכשיו, זו הרימת האפר הזאת מקרוב, ותראו פה למטה, זה קו המעיינות, כבר פה יש בתים מעל, תכף נדבר על המשמעויות של הדבר הזה, הנה, גרף שלקחנו פשוט נתונים מהשירות ההידרולוגיה הישראלי, מודדים חלק מהנביעות פה, זה עין עמוס, הבתים ממש פה למעלה, מרחק של כ-10, 12 מטר מהמעיין, גובה של כמה מטרים בודדים, המעיין הזה מוגדר מזוהם ואסור לשתייה כבר, מסיבה מאוד פשוטה, הוא חצה את קו ה-70 מיליגרם לליטר של חנקות בתוך המים. זה נתון אחד, המים האלה אסורים לשתייה, מותר להשקות איתם, אסור לשתות את זה. מדד נוסף שיש זה הכלוריד, שגם הוא בתהליכי עלייה, זה עוד לא מזוהם כי צריך להגיע ל-400 ואנחנו ממש לא קרובים לשמחתנו, אבל אתם רואים שיש פה גרף עלייה, וכששמים את שניהם על אותו ציר, אתה מגלה ששניהם עולים ביחד, ולפי מה שאני מבין, זאת אומרת, מהתייעצות עם לא מעט אנשי מקצוע, זה בדרך כלל ביוב. ביוב מגיע מעלית גם את החנקות, גם את הכלוריד, והמעיינות האלה בכיוון מאוד מאוד שלילי, גם בעין אלמות זה אותו סיפור, הוא כבר מוגדר מזוהב, שימו לב, מסוף שנות ה-80, בסדר? הסיבה שכל המעיינות האלה מזדהמים זה פשוט שהבנייה היא על שטח המילוי החוזר, לכולם יש בורות ספיגה בבית, והביוב פשוט מחלחל ונכנס לתוך המעיינות. הצבע של המים אחלה, אבל זה בגלל שהסלע פשוט מסנן את הלכלוך בעין, ומה שנשאר לנו זה כל המינרלים והאטומים השונים למיניהם שמזהמים. עוד דבר חדש שקורה, תראו את המרחק פה בבנייה, אנחנו מדברים מרחק של 9 מטרים אופקי וגובה של 2.5 מטר, קידוח לא טוב, קצת עמוק מדי, הם ינקבו את הסלע האטום והמעיין הזה יתייבש בשנייה אחת, זאת אומרת קידוח טיפה עמוק, ייבשת לעצמך את המעיין בלי לדעת, הם לא מבינים את הסיפור הזה עדיין, יש שם כמה שמבינים, הם לא מצליחים להשפיע על המציאות, בנייה מביאה גם לנגר אלים מאוד גבוה ואני צריך לרוץ, אז אלה תמונות שגם ראיתם קצת בבוקר. זאת תעלה לניקוז מי גשמים, היא סתומה, אם לא ינקו אותה, אז עכשיו הטרסות תתחילו לקרוס, וזה אכן קורה, זה אלעזר, שינשין, גובה 1.83 מטר, אתם מבינים מה גובה הטרסה שקרסה החורף האחרון מעוצמת הגשמים, וכשאני מסתכל לעתיד וממש מגיע פה לסיום, אז אחד צריך לתעד פה, המקום הולך ונהרס במודע או שלא במודע כרגע, זה לא, אני לא בא לפרש את מעשה אנשי הכפר, אבל הם לא כך מבינים את מה שהם עושים,
ודווקא התקשורת המאוד טובה שיש לנו איתם אולי תגרום להם להתחיל טיפה לחשוב אחרת, אני מקווה, ולהבין שהם הורסים לעצמם בהיבט הזה. בית, יש פה עוד כל מיני מחקרים נלווים שאני צריך לדלג עליהם, כי אין לנו זמן. כל השטח הזה מוגדר כאתר מורשת עולמית של הרשות הפלסטינית, דרך אגב. השם שלו זה ארץ הזיתים, והיה עם תרבות הנוף של דרום ירושלים בתיר פלסטין. ושימו לב לעוד חגיגה על זה שהם קיבלו הכרה, מישהו ריסס גרפיטי על הסלע. אז אתם מבינים, זאת אומרת, זה יותר עניין פוליטי פה, זה לא עוזר לשמור על השטח, זה אולי אפילו קצת מזיק לשטח. ולסיכום, אתם רואים, זאת אומרת, בסיכום קצר יש פה הרבה מאוד פרמטרים שבאים והורסים את המקום הזה. זה כנראה מה שיקרה לכל שאר אתרי חקלאות השלחים, ופה זה כנראה יקרה לאט. מי שמכיר את הנחל הוא מאוד מאוד תלול, קשה להכניס פה דחפור, בוודי פוקין, בארטס, נורא קל להכניס דחפורים ולשנות את המציאות. פה זה יקרה אחרון, אז אם נתחיל לתעד באתרים אחרים, כנראה שנראה פה שינויים יותר גרועים. ואני אסיים בכך שאפשר גם להגיד, תשמע, אתה עזוי, חקלאות הקדומה, נגמר, הייטק, טפטפות, חממות, אז כן, יש ערך עדיין שהדברים האלה יישמרו בארץ ישראל, וזה בעצם גם התרבות שלנו, גם התרבות שלהם, זה חלק מהסיפור. אם תראו פה את הדברים היפים של מנשה הראל, וזה באמת הסיום, חקלאות המדרגות בישראל היא מהקדומות בעולם, והיא הפרי והפאר של היצירה החומרית והחלוצית של עם ישראל בכל הדורות. תרבות זו משמשת סמל וגלעד של עם ישראל בארץ ישראל. תודה לכם על ההקשבה, ותודה לכל השותפים בדרך שהסתובבו איתנו שם ימים ארוכים ויעצו לאורך הדרך.